ילדה. נכון. בוא נראה. זה מה שהתכוון? עכשיו את אומרת לי אם אנחנו צריכים פה כוח או דמעות. מה את אומרת? מתחת לדג צריך כזה או כזה? שתורים לו כוח או שתורים לו דמעות? דמעות צריך מתחת לדג. ד או דה? בוא נחפש לך את זה ממש בגדול. את הד ואת הדה. ומה את אומרת לנו? סובי לא, רק למעלה. איפה זה סובד? מה את אומרת? כוח או דמעות?